נגיד שלום לסגר, סגר אבו סירחן מתל שבע. אהלן, שלום. שלום, אז אני חושב שאתה יכול להסכים עם הדברים שאמר מיכאל. הוא אומר, מדובר בעצם בקומץ שבעצם משחיר פה את כל החברה הבדואית, ובעצם ממרר את החיים גם לערבים וגם ליהודים. אבל מה אתה חושב כשאתה שומע שבבאר שבע יש כבר 13,000 איש בקבוצות וואטסאפ, שבעצם שומרים על בנות העיר ועל נערים מהתפרעויות, בעיקר, הם מכוונים בעיקר להתפרעויות והטרדות בקרב מצד צעירים בדואים? קודם כל אני חושב שזה סוג של הסתה, זה לא קשור לביטחון. אני לא חושב שעם כל הכבוד לבחור שמדבר, הוא לא משטרה, והוא לא גוף שמוגדר שהוא בא לתת שירותים לאנשים כאלה ואחרות, זהו כמל דעת עצמו. ואני רוצה להגיד, אבל אתה יודע, אני אתן לך, אבל אני גם חייב לשאול אותך בהקשר הזה. אתה ממשפחת אבו סירחן, דיברתי קודם עם מישהו ממשפחת אבו סביטן, ובין המשפחות שלכם, לא ביניכם אישית ספציפית, בין המשפחות הגדולות, יש עכשיו סכסוך, יש נקמת דם. לא, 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 תקשיב, אני בוא תקשיב את הכל, לא סכסוך ולא כלום, בוא נדבר אחד אחד, בוא נגיד פרה. אז בעצם גם במגזר הבדואי, כשיש חשש בעצם על הביטחון האישי, אז הפתרון הוא, וזה פתרון שהוא בדרך כלל פלילי, אבל זה עדיין פתרון של קבוצות, של שפטיות. עדיין אין, החוק לא יהיה מופקר בידיים של אנשים אזרחים. עם כל הכבוד ליזמות האישיות, יש פה משטרה בשביל משטרת ישראל, ואנחנו כפופים אליה, בחברה הבדואית. בוא שלא נגזור, נגיד, מגזר הבדואי, שהיא חלק מהחברה הישראלית, חלק אינטגרלי, בין אם נרצה או לא נרצה. בנוסף לזה, החברה הבדואית היא חלק מבאר שבע, כי אנחנו בביג של באר שבע, יש לנו הוצאה כספית מדי שנה בין 450 מיליון שקל עד 950 מיליון שקל. אבל אתה שומע גם את מוחמד וגם אתה תסכים שגם אתם, גם אתם חשים לפעמים חוסר ביטחון, גם באר שבע וגם בתל שבע. אם אנחנו, תראה, בתל שבע, תל שבע זה סיפור, אני אדבר עליו. אני רוצה להגיד, בואו נפריד בין הדברים, האנשים לא יקחו את החוק לידיים, ואנחנו לא נקים מיליציות, כמו שהגדרת בהתחלה, זו הגדרה הנכונה, ולא נתחיל, כל מי שבדואי נכנס לבאר שבע, זה יהיה תהליך מאוד מסוכן ומורכב. ואני אומר פה על הרדיו, אני פעיל חברתי, ואני הקמתי הרבה פורמים, ואני רוצה רק לציין פה נקודה מאוד חשובה, שלא תהיה טעות כזו, ואנחנו ניפול בפח, כמו באירועים אחרונים. אנחנו לא צריכים פה אנשים שיקחו זמה אישית, ויקימו קבוצת וואטסאפ, סוג של מיליציה. מה זאת אומרת? איזה אירועים אחרונים? מה האירועים האחרונים? אפילו אם יש בעיה, יש משטרת ישראל, משטרת ישראל שיכנסו לשם, אתה יודע מה זה מיליציה? אני יודע טוב מאוד, אדוני, מה זה מיליציה. מה זה מיליציה? אני יודע, אתה תגיד, תיכנס לגוגל, יסביר לך מה זה מיליציה. אני אגיד לך מה זה מיליציה. מיליציה זה צבא שמאורגן על נשק. אנחנו לא מאורגנים על נשק. אני רוצה להגיד לך משהו, אין לאף אחד זכות להיכנס ולשאול את הבדואי, או אנחנו, תקשיב, סליחה שאתם השחרתם את השם שלנו, שמתי מתאים לכם, לא, אתם השחרתם את השם של החברה הבדואית, כל פעם... לפני דקה אני אמרתי ש-90% מכם אתם אנשים מדהימים. אתה לא צריך להגיד 90%, ואז תתן לי ציונים, אני לא צריך את הציונים שלך, אני רוצה שאני ואתה נלך... אני לא נותן לך שום ציון, אבל אני יכול להגיד לך שאם אחד מכם יחיד מישהי בעיר שלנו, אנחנו נהיה שמה. תשמע, אני עד הסוף. אני ואתה רוצים ללכת ולהגיד למדינה, אתם השארתם את החברה הבדואית בחצר האחורית 20-30-40 שנה. מעולה, תגיד את זה למדינה, תקרא לי מיליציה. לא, אני ואתה, במקום שאתה תקים מיליציה, בואו איתי. בוא נראה אותך, אני ואתה. אני חושב ששניכם, גם אתה סגר וגם אתה מיכאל, אתם בעצם מסכימים על אותם דברים בדיוק, לא? אל תקים לי קבוצות וואטסאפ, אתה לא שוטר ואתה לא משטרה, ואל תפילו, אל תפיל את הנגב. אני אומר לך, אתה הורס את הנגב, אדוני. אנחנו מחנכים לי טוב, אתה הורס את הנגב. אז הנה, מוחמד, אנחנו כרגע בשידור ברדיו. סגר, אני לא מוחמד, תקרא לי סגר, בשם סגר, אני לא מוחמד. סגר, סליחה. אז אני, דבר ראשון, הנה, אנחנו כאן ברדיו, ואני מזמין אותך אלינו לראות בדיוק את הפעולות שלנו. ואתה מוזמן להגיע ולהגיד לי אם אנחנו עושים עבודת קודש או לא עושים עבודת קודש. שנייה, אני רוצה להזמין אותך למציאות של הבדואים. אתה מחר תארגן לי אוטובוס? אני רוצה לעשות לכם אירוח ביישובים של החברה הבדואית, רוצה לראות לך, ביישובים שלנו, מה הם סובלים. אני ואתה רוצים להסתכל על זה.
לא על ילד אחד שמפריע ומופרע. אני חושב שזה רעיון מצוין, סגר. אנחנו צריכים לסיים, אבל אני חושב ששניכם מסכימים על אותם דברים. אנחנו נעביר את הטלפונים, סגר לך את הטלפון של מיכאל, למיכאל את הטלפון של סגר. אני מאוד מאוד אשמח, אם ייצאו מזה סיורים הדדיים, גם בתל שבע וגם בבאר שבע, משפט אחרון לסיום, סגר, כי אנחנו חייבים לסיים. אני מזמין את, אני רוצה להגיד לכם שני דברים. הבדואים ימשיכו להיות פה, היהודים ימשיכו להיות פה. ברוך הבא, בכבוד. יש לנו נגב, בוא נבנה אותו. בוא שלא נתן... בכבוד לעשות את זה, בכבוד הדדי. אנחנו נבנה אותו. אנחנו נבנה אותו בכל הכוח ביחד, כי אכפת לנו שיהיה נגב ירוק של אהבה. בוא תסתכל, אדוני, זה שאתה מקים את הקבוצות וואטסאפ, תחשוב על עוד 10 שנים. איפה אנחנו? יש לחברה הבדואית מצוקה, תסכול, יש להם זריקה בחצר האחורית של המדינה. אתה צודק לגמרי. על זה בוא נלך, ונצעק למדינה. סגר ומיכאל, אני מודה לשניכם, אנחנו צריכים להיפרד. אני חושב שהעניין הזה לגמרי מובן, שניכם בעצם מסכימים על אותם דברים. אני נאלץ להיפרד משניכם, אנחנו נמשיך את...